ובואו נתחיל ממה שקורה עכשיו. עזה, סיום הלחימה, הפסקת אש, עסקת החטופים, איך שלא נקרא לזה, איך אתה מתייחס לזה? האם זה נכון היה לעשות בעת הזאת? תראה, אני אולי תזכורת לקהל, הרי אני צפיתי את מה שהולך לקרות, ומתחיל התמרון בתוך עזה, 4 אוגדות נכנסות לתוך עזה, וכולם, כמעט כולם אומרים, בריקטה, יש לנו צבא חזק, תראו איך הוא קוטל את עזה, איך הוא כובש את עזה, המנהרות נהרסות, הם נהרגים, למעלה אנחנו משטחים אותם, הילולה ושמחה, בריקטה, ומי לא אומר את זה? אלופים בדימוס. אבל תראו איזה צבא נהדר, ואני אומר, חבר'ה, התבלבלתם, אתם נלחמים למעלה, אתם לא נלחמים למטה. אבל היות וצה"ל קטן, קיצץ עצמו למוות, איננו מסוגל להישאר במקום, עובר לפשיטות, והתוצאה היא איומה. הם לא רק שלא התמוטטו למטה, הם התגברו מחדש. היום הם 25,000 לוחמי חמאס וג'יהאד. הם גדלו במשך הזמן עם עוד אלפי צעירים בני 18 ו-20 שבאו והצטרפו. הם מלאי מזון, מים ודלק וכל השאר מתוך הסיום המוניטרי שהם הריבון והם שולטים עליו. הם ממשיכים לקבל בניגוד לשקרים של דובר צה"ל והרמטכ"ל וכל הדרג המדיני והצבאי והפרשנים הצבאיים שנותנים לזה יד. זאת אומרת שאנחנו נמצאים היום במצב, אתה מצלם אותו עכשיו, שאנחנו בתמרון הזה איבדנו מעל 400 הרוגים, יש לנו אלפי פצועים, רק בחודש האחרון או החודשיים האחרונים בג'באליה איבדנו קרוב ל-60 לוחמים, ואנחנו כמעט לא פוגעים בהם, מהסיבה שהם לא נלחמים פנים אל פנים, הם מתוך האדמה עולים, שמים מטענים, יורים טילים, נכנסים בחזרה ואנחנו מתפוצצים. והגענו למצב שמלחמה שאנחנו נלחמים גורמת בעצם להרג חיילינו, אין בה שום התקדמות לניצחון והכרעה, אבל יותר מכך יש לזה השפעה קרדינלית על הידרדרות הכלכלה, הידרדרות היחסים עם העולם. יש לנו בעיה בתוך הצבא שאנחנו טיפות הדלק האחרונות. אנשים כבר מותשים כי אין להם מחליפים, אין יחידות, קיצצנו 6 אוגדות. ואנחנו בעצם, אם אתה שואל אותי, אם אנו ממשיכים את הלחימה בתוך עזה, ההידרדרות הקשה הייתה ממשיכה, המדינה הייתה בתהליך של הידרדרות קשה. אם 1 שנה ו4 חודשים, הצבא לא מצליח למוטט את החמאס, ולא רק שלא ממוטט אותו, הם גדלים לאותו מספר שהם היו לפני המלחמה, 25,000 לוחמים. הם הורגים לנו מעל 400 לוחמים.